לכן, הרבה אנשים שואלים, למה בן אדם, חס ושלום, שחטא ונכשל באיסור זרע ובטלה, הרי הקדוש בא ותיקן לעשות פי ד' תעניות. מה זה פי ד' תעניות? פי זה בגימטריה 80, ד' זה 4, 84 תעניות. כולם יודעים, מתי שמגיע השובבים, יש את הכרזות בכל רחובות ירושלים, בכל הארץ, יצא הקווה, בכל העולם. ישובו בנים, שובבים, פי ד', מה זה פי ד'? למה דווקא 84? למה לא 26, 56, משהו שם הוויה, עם הדנות? מה זה 84? אלא ראיתי בכתבי הרי הקדוש שהוא אומר, שאדם שחוטא בזרע לבטלה, הוא פוגם בברית הקודש, בברית של אברהם, שהנחיל ליצחק, שהנחיל ליעקב, והוא עושה הפך ממה? ממה שיעשה יעקב אביו, שזה יעקב אבינו. יעקב אבינו לא ראה 84 שנה, לא ימים, 84 שנה לא ראה טיפת קרי, 84 שנים. טיפה הראשונה שיצא לו זה ראובן, בקדושה או בטהרה. אדם שנכשל בזרע לבטלה, הוא נכשל במה? בהפך ממה שעשה יעקב אבינו ששמר על ברית הקודש 84 שנה. לכן מה הרי הקדוש תיקן? התיקון לכך לאדם שחטא בזרע לבטלה, פי ד' תעניות, פי ד' 84 יום, כנגד אותם 84 שנים שיעקב אבינו לא ראה טיפת קרי לבטלה. תראו מה זה רבותיי. איזה דבר מביא לרעיון הדבר הזה שאדם זוכה לשמור על ברית הקודש.